שבוע טוב, תוכנית האירוח של קול ברמה. מגיש אמירם בן לולו. שבוע טוב, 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 שבוע טוב. שלום לכם ושבוע טוב מאזיני רדיו קול ברמה, בשבילך ובשבילי. אתם לא מבינים אפילו מה הכנו לכם כאן הערב הזה, בשבילך ובשבילי כמובן. אנחנו כאן הערב מארחים את הזמר ואומן הבוזוקי אלירן אלבז עם תזמורת בת ארבעה נגנים שעשו לנו כאן המון המון שמח, כמו שבאמת צריכים לפתוח שבוע טוב חברים. הנה אפילו הוא אומר, הוא צועק, הוא לא רק אומר שבוע טוב. איתנו כאן בצוות צביקה לרר בחדר ההפקה, אליקו בן סיוע לוגיסטי, חיים חן בביצוע הטכני, ישראל כהן עורך אותנו, ואנוכי אמירם בן לולו. קראנו בפרשת השבוע על אברהם אבינו שרצה לקנות את מערת המכפלה מאפרון, ואפרון כמו כל האפרונים של היום, בני דודנו, אמר לו, קח את זה בחינם, אח שלי, עזוב אותך, אל תביא לי כלום, מה פתאום? באהבה, עליי. אבל אברהם אבינו ידע בדיוק עם מי יש לו עסק, ואנחנו רואים אותם גם עד היום. ואמר לו, לא, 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 יקירי, בוא, קח את הכסף, ואז אתה יודע, בני דודנו כמו תמיד, גם פעם הם היו ככה. הוא אומר לו, יודע מה? תשלם לי 400 שקל כסף, עובר לסוחר, תבין ותקילין. דולרת, כמו שאומר אבי בן ישראל. זה הזמן להגיד שלום ושבוע טוב לזמר הענק, אומן הבוזוקי, אלירן אלבז. אלירן, שלום. שבוע טוב. מה שלומך? שבוע טוב, אמירם. אני עושה פה אלירן אלבז. שלום. ואני הייתי כמו איציק אשל. מה קורה, איציק? כן, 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 אמירם, מה קורה, מה קורה, מצב? מה, מה, מה חדש? מה הולך? טוב, שעה טובה. כמו שאתה שומע עכשיו, אני שומע גם ברקע. מחרוזת חדשה. וואי, איזו מחרוזת, אלירן, הרף עולה. אפשר להגיד שאתה שותף במחרוזת הזאת, במדיה. נכון, עשיתי כפיים בזה, בקליפ. בקליפ, נכון. עשיתי כפיים. וגם אליקו, רגע, דרך אגב, מה אתה אומר פה? אני רוצה שתסביר לי רגע מה אתה אומר כאן. ילילת תנים נוגה. ילילת תנים נוגה. נו. תחצה דמי הליל. מה אתה אומר? אתה מפרש? הייתי בטוח שאתה אומר פה איזה שילוב של טורקית ויידיש. תחצה מה? תחצה דמי הליל. אה, אוקיי. אלירן אלבז במחרוזת חדשה יחד עם רועי ידיד. אגב, מי הגאון שעשה את הליהוק המדהים הזה? אתה פנית לרועי ידיד ואמרת לו שאתה רוצה... היה לי כמה מחשבות מי זמר שיתאים לי למחרוזת הזאת, ולא יודע, פתאום נפל לי בראש ככה שרועי מתאים. אתה יודע מה, אם היית מביא לי רשימה של 20 זמרים שמועמדים לשיר איתך דואט את המחרוזת הזו, לא הייתי חושב על רועי ידיד בכלל, והוא עשה כאן עבודה, עשיתם ביחד. אני גם לא חשבתי על רועי, אבל תדע לך, כל מחרוזת עם כל זמר, הייתה לי פשוט סייעתא דשמיא ככפפה ליד שהוא התאים לכל זמר שהבאתי אותו. אז אני רוצה לספר לך. והרבה קרדיט לשמוליק אהרון. לגמרי. שהיה שותף איתי למחוזת הזאת. גם הקטע הזה באיזה עולם, שהיה את הסלסה, הוא הכניס את הרעיון. ואמרתי לו, לא, לא, לא מתאים, לא מתאים סלסות וכל הבלגנים. הוא אומר, תקשיב, תשאיר את זה, זה ישמע פגז. אמרתי לו, יאללה. ובאמת הוא צדק. אז אני רוצה לספר לך כאדם מהצד שמדי פעם עושה די-ג'יי בלילות. יום חמישי האחרון הופעתי באיזשהו אירוע מאוד מאוד גדול, באמת מאוד מאוד גדול, וגם הייתה טברנה אחרי זה והכל. ותמיד, לא יודע אם אתה יודע, אבל תמיד באזור המנה העיקרית אני שם את כל הדיסק של אלירן אלבז כבר שנים. כן, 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 כבר שנים, תדע לך. תודה רבה. אקום זה אני פה בסיפור הזה. ושמתי את המחרוזת הזו גם. אני אומר לך, שמתי את המחרוזת הזו, ובאו אליי אנשים ואמרו לי, מה זה הדבר הזה? אז אתה יודע, הרגשתי טוב כזה, שכאילו אני שם להם פעם ראשונה דברים שהם לא מכירים. קצת לתת לדור הצעיר. איך זה עובד אצלך כל הסיפור הזה של בחירת השירים? קצת קשה, קצת קשה.
עכשיו נניח אתה מארח, נניח עכשיו אתה מארח זמר כלשהו לצורך העניין את רועי ידיד במחוזת הזו, ויש שירים שהזמר השני פחות מתחבר אליהם, יש לו פה אמירה או שאתה אומר לו, תשמע יקירי, זה מה יש, אתה רוצה, תקליט, אתה לא רוצה לך הביתה? את האמת, אפשר להגיד שכן. שאתה אומר להם לך את הביתה. אבל אני נותן את ההרגשה הטובה שאתה יכול לעשות את זה. אתה מבין? כי אני בא מהצד המוזיקלי, כי אני, מעבר לשירה, אני אומן, אז אני יודע מה שאני עושה, אני יודע מה שאני מבצע, מה שאני מנגן, מה שאני מאבד, ואז לפי זה הזמר שמתארח, אז הוא זורם איתך. כאילו, במילים אחרות אתה אומר, אני חצי פוליטיקאי ומערבב אותם וזה. במוזיקה, כן. תגיד לי, את רואי, הרבבת משהו? בכלל לא. רואי, ידיד, שבוע טוב. וואי, שבוע טוב, חבר'ה, אני שומע את המילים ואני מזדהה עם כל מילה, כאילו. שמע, שהוא הרבב אותך חזק בעניין? אפילו כוס ערק לא הבאתי לו. רואי ידיד, קודם כל, אנחנו רוצים להגיד לך ברכות גדולות ועצומות לרגל הסינגל החדש שלך, כתיבה של אישי ריבו, עבודה באמת יפהפייה, ואתה יודע, רואי ידיד כמו רואי ידיד, מה שאתה נותן לו הוא הכי טוב. עכשיו בוא נדבר קצת על המחוזת הזו, על השיתוף פעולה עם אלירן, מה, איך זה נוצר, איך הרגשת, מתי השלב שרצית לעזוב אותו, מה, תספר לנו את הכל. קודם כל, כמו שאמרת, בראשית דבריך, פעמיים כי טוב, באמת זכיתי, שבכמעט באותו שבוע יצאו שני דברים חדשים, ואין שמח ממני. עכשיו לגבי אלירן, המתוק והמקסים, קודם כל זכיתי להכיר אותו אישית סוף סוף, אחרי שרק שמעתי עליו, המוזיקה הטובה שהוא עושה. ופגשתי בן אדם כזה משקיען, כזה כולו לב, כזה רצון טוב. וכשהוא קרא לי להגיע לירושלים אליו, אמרתי, יאללה, אלירן ביקש, נגיע. איך שהגעתי ושמעתי את המחוזת, אמרתי לו, תקשיב אחי, אני לא בטוח שאני עושה כזה סוג של חומרים, אל תדאג, תנסה לשיר, תנסה, יש לך את זה, מה אתה צריך זה? שרתי, באמת ברוך השם הרגשתי טוב, אבל עדיין היו כמה שירים שאני לא הצלחתי לעוס. ואני מתקשר, אני שצר לו אותו כמה אני שיגעתי אותו, אני מחרה, תגיד לי מה אתה אומר, אלירן, תגיד לי מה אתה אומר, אני סמוך עליי, אתה סומך עליי או לא סומך עליי? אני שמח ששמחתי עליו בסופו של דבר. איזה יופי. התוצאה פשוט נהדרת. דרך אגב, ידידי היקר, קודם כל שבוע טוב, רואי. שבוע טוב, שבוע טוב. הרבה זמן לא דיברנו, תבין. קודם כל רואי הוא ידיד. נכון. קודם כל הוא ידיד. ידיד השם. זה גם קרה לי עם ציון גולן. ציון גולן אמר לי, מה זאת אומרת כמחרוזת בעברית, ואני זמר תימני מזוהה עם המוזיקה התימנית, מה זה קשור? הוא גם קצת לא רצה, אבל אני אמרתי לו, זה ממש מתאים לך. אז אמרת לו, יש מרק תימני ואז מערך את כל האומנים שאני מביא, והוא אמר לי, לא מתאים, לא מתאים, פשוט רצה לרדת מזה, ואמרתי לו, ממש ציון, בוא, שווה לנסות, וממש הוא קיבל את התגובות אחרי, אז הוא ממש לא ימין לתגובות שהוא קיבל, אז ברוך השם, זה עושה לי טוב, ולמאזינים בסך הכל, כי כל השירים האלו בעצם הם לא שלי, לא שלך, לא של כל הזמרים ששרים, כמובן, חלק מהם עם הלהיט שלהם, וברוך השם, זה יצא לטובה. רואי, מתוך המחרוזת הזו, לאיזה שיר הכי הרבה התחברת? האמת היא שבילדותי גדלתי הרבה על חיים משה. והעולם גדול, והעולם גדול. אה, זה שיר טוב. אז זה באמת אהבתי ממש. יפה. ולאיזה שיר הכי פחות התחברת? יאוולי השמשון, נראה לי. איך ששמעתי את יאוולי, יאוולי, אמרתי לו, אלירן, יאוולי, כפר עליך, אלירן. אלירן, יאוולי, יאוולי. מה יאוולי עכשיו? טוב, אלירן, אז באמת, תן ספק, אתה ורואי, עשיתם פה עבודה. גם הפרגון מגיע לאחי היקר יוסי. שבאמת לא, בליוק של כל הקליפ, דרך אגב, שעשינו, הוא ממש עמד מאחורי כל ה... דרך אגב, אני רוצה להגיד למאזינים שכל מי שיש לו גישה לאינטרנט כשר, כמובן בהוראת רבותיו, לי ברוך השם אין, ואני אומר את זה כאן בשידור ואני גאה בזה, אבל מי שכן יש לו ואין לו ברירה, אז תחפשו את מחוזת העולם גדול, ותראו אותי מוחא כפיים ושני זמרים שרים. טוב, חברים, רועי, תודה רבה, שיהיה המון המון הצלחה. אמן. אבל תודה, זה מאוד מאוד יפה לשמוע אותך מסלסל, ואנחנו נשמח שתוציא לנו גם חומרים כאלה משלך. תודה, תודה אחי, בעזרת השם, נעשה הכל. יאללה, שיש שבוע טוב. שבוע טוב, כל טוב. כולם יודעים. רגע, רגע, את הקטע הזה, אני חייב, פספסנו אותו, שנייה. איפה זה פה? יואלי. לא, לא, שמש, איפה זה? אז אחרי זה. עוד איפה. בוא נשמע את זה מההתחלה. רגע, נראה לי פה זה יואלי השמשון, לא? יואלי השמשון, כוכב מזן החדדון. חייך היה שמשון, אף על פי שתרנון, יאוולי השמשון,
כוכב המזרח גדול, חייך היה שמשון, נפלת איש. והנה זה בא, הנה זה בא. איזה עולם, איזו מחרוזת. שימו לב לחצוצרות, שימו לב. מה אתה אומר? תודה כאן. כן, חבל הזמן. טוב, אלירן, מה הכנת לנו כאן הערב הזה? הכל על גדר הספונטניות, מה שיוצא ככה בהרגשה הטובה. בקשות אישיות של המאזינים. אוקיי, אז מעכשיו סמסו אליי ל-072-399-9888. אם אתם רוצים לבחור שיר, אם אתם רוצים סתם למסור איזו ברכה לאלירן, אפילו ללכלך עליו, תשלחו אליי, אני לא סתם, סתם. חברים יקרים, אנחנו פותחים את השידור הזה כאן מיד עם אלירן אלבז והנגנים, מהנגנים שיהיו איתנו כאן, הבנתי, יש כאן הפתעות היום. יש לנו את אליאור שושני, כמובן על הסאונד הנפלא של רונן אברהם, A1, 2, והמאסטרו, אני לא יכול בלעדיו, ממש כאבא, כאבא לכל דבר, גם במוזיקה, גם באישיות, מורי ורבי, משה בן מוש. וואי, רגע, אתה רוצה להגיד לי שבן מוש כאן באולפן? מה, אתה לא ראית אותו? לא, בן מוש פה באולפן? אני לא מאמין, אני לא מאמין. טוב, תקשיב, תקשיב, תקשיב. הוא הראשון ש... איך אומרים? נתן את החותמת של המוזיקה המזרחית, הגיטרה המזרחית הידועה. כמובן, יהודה קיסר זה אחריו, הרבה חושבים שזה לפניו. באמת? אז הוא למד מבן מוש. אגב, אני רוצה לספר למאזינים של אירן, חוץ מאותו מוזיקאי, זמר, נגן, זאת אומרת הכל, מוזיקאי במלוא מובן המילה, הבחור גם חתיכת היסטוריון. באמת, מוזיקה נוסטלגית, זה רק לדבר עם אלירן וליהנות, והזמן עובר וחולף, ואתה נהיה רעב ולא מרגיש בכלל מהכיף בשיחה איתו. אלירן, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות מיד לאחריה. נהיה כאן עם המוזיקה הטובה שלך, וכמובן הופך היה עד 11 בלילה, אנחנו איתכם כאן. שבוע טוב לכולם. אתם מאזינים לשבוע טוב עם אמירם בן לולו. אני מראש העין, מדבר באחת ועין, תימני מובהק, מקור שלא נשחק. אני מראש העין, ומחשבות בעין, לטוש את המקור, ולעולם אזכור. אני בן תימן, יש עלי סימן, באותה ישניים, על הלב. רדיו קול ברמה, שבנו עליכם אל השידור החי, חברים, מחיאות כפיים.
אלירן אלבז והנגנים, מה שקורה כאן, רונן אברהם על הסאונד הנהדר שכבר תשמעו. אלירן, עם מה אנחנו פותחים? יאללה, בבקשה, חברים, מחיאות כפיים, מאזנה טובה. הכפיים שלכם. שבוע טוב, כל ברמה. בשבילי ובשבילך. היידה! חבר'ה, תנו להם כפיים, אלירן אלבז והנגנים, חברים, אתם נשמעים מצוין בבית, מושלם. בואו נעשה שמח כולם ביחד, או שקט, עם מה אנחנו פותחים אלירן? איזה נעימה. נעשה קצת שמח. יאללה, שמח, חברים, תרימו את הידיים בבית, זה הזמן. ליטול ידיים, לסעודה רביעית, כל ברמה. אנחנו מתחילים. יוסי אלבז, ברוך הבא. כפיים ליוסי, חברים. יש לנו כאן את המאסטרו, משה בן מוש, מגיע לו כפיים. יאללה, יסו, יסו! בתוך הדיסק החדש, בכל זאת קול קורא לי. יאללה, יאללה!
היום. גבל, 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 שמח, שמח, שמח. תן את השמיים והשכן שחמה, תן לראות אותה מן הנשמה, תן לנפש שטיבה, תן להיות חומשי ומאושר. תן יום בעיר וערב טעור, צח בנפשי לבן ומואר, בוא החופשי ולחם מאושר. חבר'ה פה קביים, קביים, שמח, שמח, שבוע טוב לכל המאזינים בבית. יש ימים יפים שערכים בהם גדולות, יש דברים טובים גם בלילות, וכל מה שעוד נותר רק להיות חופשי ומאושר. שיר לנו שיר ושלח לנו עוד, תן יום בעיר וערב טוב, צח בנושי לבן ומואר, בוא חופשי ולך מאושר. זה בשבילך, זה בשבילך אמירם. כל קונן במדבר וכל ברמה, עם אמירם בן לולו בשביל הנשמה. יעשו ברוש! הייתי לירן אלבל, שידור חי הרדיו קול ברמה. איזה יופי, איזה שמח, איזה נגנים בלי עין הרע, כל הכבוד. ידיים למעלה, גבוה, כולם, חזק, איזה? איזה רוי, רוי זיני! רחום וחמור עושה נפלאות, איזה רונן! ואני בא מדבר את נשמתי מוציא, נפשי מעונה, נפשי כאובה, אשא קולי אליך בתפילה. עד סולו דרבוקה, עד אליום שושני. רדיו קול ברמה, אנחנו בשידור חי עם אלירן אלבז והנגן עם חברים, מחיאות כפיים, חזק, חזק, חזק. היידה! עונן אברהם על הסאונד. אה, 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 א
השחר בידי בור בעצים מונחן לא ידעתי מעודי את לצי סונחן בריחות עדנים הנזעה בינתכם וכנגן בן מוש מנגן אנחנו יגולכם לא וקולנו יד הידה עד כלות הנשמה בעולם העולם גולה שנפר את הגמרה אלירן אלבאס אני צריך לשיר עד נשוב לשבוע טוב עם אמירם בן לולו שלום, שלום לכם ושבוע טוב, מאזיני רדיו קול ברמה, איתנו כאן באולפן הערב הזה. אומן הבוזוקי, תן להם רגע איזה קטע קטן. אלירן אלבאז, הזמר הענק וצוות הנגנים, חברים, אני רוצה כאן המון המון כפיים לאיש האחד והיחיד שבזכותו אנחנו נשמעים כל כך טוב. רונן אברהם על ההגברה. וצוות הנגנים, גדול הגיטריסטים בעולם, משה בן מוש. אליאור שושני, מי עוד איתנו כאן? חברים, זהו, אנחנו רוצים לצאת לדרך. אז אם אנחנו כבר באווירה היוונית, אני רוצה להקדיש את המחוזת הבא, מתוך הדיסק החדש שאני עושה לכם פה, השמעת, מה זה בכורה, אבל טעימה קצת מהדיסק. זה מוקדש לחברי היקר, הזמר, אחי היקר, אבישי אשל, להולדת הבן. הרבה הרבה מזל טוב, אבישי. אז זה מוקדש לך באהבה. וגם ברכת מזל טוב והקדשה. לגדול המאבדים, אודי דמרי שחוגג הערב יום הולדת 40. אוקיי. מזל טוב אודי, אוהבים אותך. אפשר להתחיל? 1, 2, 1, 2, 3 ישראל עמך בהגויים מצרתם לך יקראו כמו ספינה קטנה בין זאבים ליבם שוחים לך מתחננים אבינו בניך בין כל העמים איש עכם מייחדים אתה אבינו אבל רחמן, רחם עלינו אתה ומלך מלכים לך נודה כל הימים שמה קולנו, חוס ורחם, רחם עלינו ישבנו יחד חבר היד שותים כיד המר שתינו כך עד לא היה היגיון כל ער ובר זרח היום עלה לקום עיפה כל בר עם ביתנו חזרה שכחנו את הדר והחיים כל יפים הונעימים לפתע ריבה כל כל מחייכים ומה מתוק יותר מרגע
עם חיי מחפש פינה לשבת לנוע מנגן לי שיר בלב והראש קולט פתוח מססל יעוב ניגון הרם ושירים מתוך הלב משנה מצב הרוח אמרה לי פעם יתלהם כל חיי שירים ורק שירים זה מוקדש לאמא שלי היקרה אמא טובה נסורה נותנת כוחה ונשמעת שחר עלה וכבר יהנה לילה ויום והיא עמלה לבד היא דואגת ומתענה וכבר שנים היא לבדה בתפילת תזיל דמעה אלא עוזר לבד אמא טובה רחומה ליבי אגלה לך רשתי עולם, שמחתי מדהים ביקשתי הפעם, אל תדאגי שומר לי למעלה ואת דרכי לא יעזרני לבדי מי למעלה שומר לי אבי אל תעזרני לבדי המון המון כפיים לאלירן אלבז והנגנים. חברים יקרים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ומיד נשוב עליכם. אם אלירן אלבז, אני לא שומע כאן כפיים כמו שמגיע לו. ולצוות הנגנים המצוין הזה ולאיש והסאונד רונן אברהם, איזה תענוג, כמה זה יפה. פרסומות וחזרנו. אתם מאזינים לשבוע טוב עם אמירם בן לולו. אוקיי, שבנו עליכם התוכנית שבוע טוב איתנו כאן באולפן אלירן אלבז שמקודם הפך לנו כאן את המסדרון חברים, מחיאות כפיים לאלירן, חזק חזק כן אלירן, שוב שלום לך, שבוע טוב נמצא איתנו כאן ישראל יעקב האיש שעושה המון המון שמע, אני הייתי זה מופתע, ישראל יעקב, תדע לך אתה, אני לא מכיר אותו אבל... אז אני רוצה להגיד לך משהו על ישראל יעקב הוא עושה המון המון למען המוזיקה המזרחית ואנחנו אוהבים אותך וכל הכבוד תמשיך לעשות חייל גם אם יחסמו אותך, אל תראה אף אחד טוב, אלירן, קודם כל התחלנו באמת בצורה מדהימה ותראה הזמן כבר עובר מהר, אנחנו עוד שנייה בעשר וחצי אבל בוא נדבר קצת על הופעות השארת לנו כאן קטעים יוונים, קטע מאוד מאוד ירושלמי אגב ולא קהל תעזבני זה ממש מזכיר לכולנו את הילדות אבל בהופעות, אתה מגיע עכשיו שים לב שהכל ספונטני, גם המחוזת החדשה מתוך הדיסק נכון שאני לא מגלה לכם עם מי אני עושה אותה, היוונית אז ככה התקלתי קצת את ה... טוב, לא. זרקתי קצת יותר מדי. איפה אתה? יוסי אלבז. אתה פה, אוקיי. טוב, בהופעות, מה הסגנון השירים? אני יודע שאתה יודע כל כך הרבה חומר, אבל עדיין, אתה מגיע להופעות, מה אתה מופיע בדרך? אוקיי, אז לחדש לכל האנשים שנמצאים פה, בבית, נכנסתי לפרויקט חדש עם המנגנים.
ובעזרת השם יש לנו כמה תכנונים בעתיד, אבל גם השתתפתי איתם בכמה פרויקטים שברוך השם הצליל של הבוזוקי משבח את ה, איך אומרים, את המוזיקה החסידית, ואיתה ביחד השילוב הזה זה מדהים, משהו מדהים, מדהים. מאוד מיוחד ושווה. וברוך השם, באירועים שלי אני משלב את הכל, אני לא נותן... אתה שר גם חסידי, אתה שר... הכל, הכל, אבל לא נותן... בוא, זה לא הנקודה, הנקודה היא זה, לא נותן לאיזה מישהו להרגיש מקופח. אוקיי. באירוע שאני נמצא, אני שואל תמיד את הצדדים, איזה עדה אתם, איזה עדות הזוגות, החתן קלה או החתן בר מצווה, ובכלל, אתה יודע, משתדל לתת לכל אחד את המענה של המוזיקה שלו, שהוא אוהב, שהוא רוצה, ואני חושב להיות אוניברסלי זה מתנה משמיים. אמת לה. מעבר לזה שאני מנגן בוזוקי, אז... ואין ספק שאתה עושה את זה בצורה הטובה ביותר, ו... אבל עדיין, המוזיקה שאתה מוציא ומשתף את העולם, הנה, התחלנו מה... המוזיקה שאתה משתף את כולם איתך, זו בעצם המוזיקה הנוסטלגית, ששמת על עצמך למטרה להביא אותה... אני בשלבי סיום של הפרויקט הזה של הנוסטלגיה. רגע, אני... אנחנו אחרי אלבום אחד, ואתה כבר עובד על אלבום שני. אלבום שני, אלירן אלבז מערך. שנייה. מספיק כבר עם הדואטים ועם הנוסטלגיה. בוא רגע, באמת, למה דווקא החלטת להוציא את הנוסטלגיה ולחדש אותה? אני אגיד לך משהו, יש דור כל כך חדש, כמו שאנחנו רואים, ובכלל, אני רוצה, השאיפה שלי זה שלא ישכחו את מה שעשו, כמו משה בן מוש, כמו כל הדורות הקודמים, ורציתי לשמר את זה, אז זה מין חלום כזה להגשים אותו. את האמת לא חשבתי לעשות דואטים, חשבתי על הכל לבד, okay. אבל השילוב הזה עם הדואטים זה גם נותן רעיון של הוויס, וסתם גם, אתה יודע, זה מין חלום שהתגשם, שבעזרת השם יוצא הדיסק החדש, אלירן אלבז מערך חלק ב', בעזרת השם פונה לדרך חדשה, עם סטייל חדש, באמת? עם גם דנסים, קצת חסידים. אז יש לנו כאן כבר סקופ. כן, אפשר להגיד שכן. טוב. כמובן, הכל מתלווה עם הבוזוקי ו... בעזרת השם, שהשם ייתן לנו תמיד את הכוח ולשמח את עם ישראל. אמן, אז תמשיך לשמח בר... ותמשיך באמת לעשות טוב. ותודה, אני רוצה באמת להודות, באמת. אני לא יודע, רוחם פה רווקים, אבל תודה לאשתי היקרה שעומדת מאחוריי, להיות נשואה לזמר, או למוזיקאי, בכלל לא קל, מי כמוך גם אתה. אנחנו בסך הכל עושים את השליחות שלנו לשמח את עם ישראל, אבל מי שבבית ומנקה, ואיך אומרים, עם הילדים ומגדל אותם, זאת האישה, אז באמת... כבוד, ומגיע לה את כל הכבוד, כי הכל ממנה. אמת לאמיתה, אלירן, דיברנו כאן על נוסטלגיה, וסתם שאלה שמאוד מאוד מעניינת אותי. אנחנו כולם מאוד מאוד נהנים היום לשמוע את השירים של פעם בחידוש של היום. האם לדעתך עוד 20-30 שנה יחדשו את השירים שהיום יוצאים לאוויר העולם? יכול להיות שכן. השאיפה שלי, גם אם אני מוציא שירים חדשים, שזה לא יהיה איזה מין להיט בום ונעלם. משהו חולף. משהו שיהיה כמו, תגיד אפילו שבחי ירושלים. זה שיר שלא נסלחו. נכון. אפילו שהמילים של דוד המלך עליו השלום. בגלל שהמילים של דוד המלך. זה אני בטוח. אבל יש הרבה להיטים, כמו להיות אדם, שאם אני אחדש לך, זה שנמצא משמאלי, שממנך זה משה בן מוש, זה מורי ורבי. רגע, פה צריכים לתת המון כפיים למשה בן מוש. חברים, זה לא מובן מאליו שהוא נמצא איתנו כאן באולפן, ובוא נגיד לו שבוע טוב, שבוע טוב לגדול הגיטריסטים של כל הזמנים, משה בן מוש. שבוע טוב. טוב, קודם כל, כבוד גדול שבאת אלינו, באמת תודה רבה. עבדת כל כך הרבה שנים עם כל העולם, עם כל המוזיקאים, כל הזמרים שבאמת נכסי צאן ברזל, משה בן מוש חתום עליהם. מה מיוחד באלירן? אלירן יודע מה שכולם ידעו אחרי הרבה זמן. אוקיי. הוא כבר, שאני באתי אליו עכשיו, הוא כבר יודע הכל, אולי יותר ממני גם כן. עד כדי כך? הוא יודע את כל ההיסטוריה שלי, מה שאני לא זוכר דברים, הוא יודע. תמיד, זה מענבה שלו. למה אומרים, למה סתם קוראים לו משה? כי ממשה עד משה, לא קם כמשה בן מוש. ויש משה, ענב מאוד. אבל השם שלו משה בן משה. אז הוא בן לבן, בן הרמב״ם לבן משה רבנו. מושלם. אז אתה בעצם אומר שהידע של אלירן הוא באמת עצום. והנגינה והכל ביחד. הכל יש לו, כל החבילה יש לו. אמרתי לו, לא צריך אותי, אבל אני בסדר, אני בא ככה, לעזור קצת. תגיד לי, כאחד שראה הכל, איפה אתה רואה את אלירן עוד 10 שנים? הוא יהיה חזק מאוד בשוק. אני לא יודע עד כמה הוא יתפרסם, הוא לא, אולי לא לזפו דברים כאלו, אבל בשמחות הוא יהיה חזק מאוד. אין לי ספק בזה. וזה עיקר הפרנסה. אלירן, תשמע, יש לך פה חותמת מגדול הגדולים, זה לא קורה כל יום. אתה מבין למה אני לוקח אותו איתי?
טוב, דרך אגב, נמצא איתנו כאן גם הקלידן שלך, אליאור שושני. באמת, אליאור שושני, אני רוצה הוא אבל איתך באמת המון זמן צמוד, ממש מההתחלה, אז חברים קודם כל מחיאות כפיים. אליאור, שבוע טוב. שבוע טוב. מה יותר מלחיץ, לנגן או לשיר? בטח של לשיר. לשיר, אוקיי. ולדבר ברדיו? זה בסדר. סבבה, עובר, כאילו, הכל טוב. אתה נמצא עם אלירן עוד מלפני האלבומים, לפני הסינגלים, לפני הכל. מההתחלה. תספר לנו קצת על ההתפתחות של אלירן. אלירן, כמו שאמרת בהתחלה, שהוא, כמו שרואי אמר עליו, ואני גם יכול להעיד עליו, זה באמת הבן אדם הכי משקיען שיש בעולם. הכי משקיען, שראית, הוא לא מוותר על פסיק, על מילימטר. במה זה מתבטא למשל בהופעות? בהכל. אם אתה תהיה חצי טוב לו במקום, ישיר תפוק לך מבט כזה. אם אתה, אתה יודע, מבט שאתה... כן, ככה. אבל אתה יודע מה המזל, המזל שהידיים שלו תפוסות עם הבוזוקי. כן, הוא לא יכול להכתיף. כן, זה רק בעיניים. טוב, אלירן, אנחנו מאוד מאוד נהנים ושמחים. אגב, מיליון תגובות ב-SMS'ים, אני לא מתכוון להתחיל להכיר אותם, כי אנחנו תסתיים התוכנית, וזה מה, אולי בסוף התוכנית נקריא פה כמה דברים מאוד מאוד בולטים. אין צורך, כמה שפחות פרסום יותר טוב לנו ולכולם. טוב, איך משיגים אותך להופעות? טוב. אוקיי, אז יש לנו פה את יוסי, נכון? יוסי. שבוע טוב. אז בוא נעשה כזה דבר, שנייה, אתם כל צוות הנגנים ואלירן תעבור חזרה לאולפן השני, אני פה כמה מילים עם יוסי ואנחנו עוברים לשם גם ונעשה שמח ולנו כיף. יוסי אלבז, האיש והאגדה, עזוב את הספינג'ים כבר ותשב איתנו רגע אחד, כמה, איפה הכל נכנס? שבוע טוב. שבוע טוב. אתה גם, אני חושב שאתה הראשון שבעצם גילית את אלירן כמוזיקאי. תשמע, אני גיליתי את אלירן בגיל 5 בערך. מה היה שם? הוא הופיע אצלי בברית. רגע, אז אתה גילית אותו אצלך בברית בעצם? כן, ומאז החתם. אוקיי. ומאז החתמתי אותו. איזה ילד היה אלירן? ילד רועש. מה, מוזיקלית או כללית? מאוד, מאוד. הוא היה נסגר בחדר שעות על גבי שעות. דרך אגב, עוד רוצה סקופ? רצית עוד סקופ? כן, תן לי, עכשיו הוא לא שומע, תרביץ חופשי. הוא לא למד עם אף אחד לנגן, הוא פשוט נסגר בחדר, לא, אני לא מאמין ישב לך. עם קסטות של חיים משה ודקלון וכל הדור ההוא. אלירן למד לבד תו, לנגן תו, את הבוזוקי? עם מנדולינה, של משהו עתיק, ולמד לבד תו תו, ישב בלי שום מורה, בלי שום דבר. ואיך הייתם מגיבים לזה בבית? זה היה מרעיש. פתאום הוא בא, מנגן לכם שירים וכאלה? כן, לאט לאט, ככה, יונתן הקטן, דברים ככה כאלה. זה התחיל. כן, ככה זה התחיל. עבר לטופים, עבר לדרבוק, עבר לזה, עד שהגיע לבוזוקי, אמא שלי אמרה לו, תפוס את הבוזוקי, שם אתה תראה ברכה. איזה יופי, והנה, אתה רואה הברכה של האמא, עד היום, ברוך השם, בלי עין הרע. איך מזמינים את אלירן להופעות? מזמינים את אלירן להופעות, יש לו אתר למי שיש מדיה, יש לו אתר באינטרנט. תן לנו טלפון, עזור אותנו, אל תסבך אותנו עכשיו. ויש לנו גם את הטלפון 050-333-9349. 050-333-9349. אוקיי, זה הטלפון שלך. כן. אפשר גם לשלוח הודעות עכשיו בתוכנית, כולם. חברים, תפציצו לי את יוסי. לא להפציץ, הוא ייתן לכם דיסקים, אני אומר לכם. אני אומר לכם, הוא ייתן לכם דיסקים. טוב, מה קורה שם באולפן? חברים, אני רק קצת אם אפשר זה, כן? מאורגנים לנו שם? טוב, בוא נשמע עוד כמה צלילים מהמחוזת הזו, וכמובן נעבור שם להופעה החיה. יחד עם אלירן והנגנים. רק לפני שעות, בעירה מסחררת, ועכשיו כבר כאן באוויר אחרת. רק לפני שעות, בעירה מסחררת, ועכשיו כבר כאן באוויר אחרת. פעם פה, פעם שם, כה קטן הוא העולם, פעם שם, פעם כאן, לזמר תמיד מוכן. שם פעם כאן לזמר תמיד מוכן. הייתי שמח. יום נולד ויום דח וגלגל שלא נשחק, מחפש במסתרים מה אוהב ומה תמים, מחפש במסתרים מה אוהב ומה תמים. כל ברמה שבנו עליכם מהאולפן החי שלנו יחד עם אלירן אלבז והנגנים. חבר'ה, אנחנו רוצים לעשות כאן שמח, ולמי אנחנו מקדישים את המחוז הבא? מקדישים כמובן להרצן מספר אחד בשליב שאני אוהב אותו מאוד, תומר כהן,
זה מוקדש לך באהבה. מחיאות כפיים לתומר כהן, אלירן. ואני רוצה להגדיר לך שכל השירים שאני הולך לשיר אותם, זה לחן של משה בן מוש. בבקשה. וואי. בבקשה. היידה. חבר'ה, שמח, שמח! מראשית שמיים מלאה עולם מאז קבוע מים ואדם חולם אוהל המוזיקה הכי יפה וגם זכה מכל חיה לבנה חולם אוהל המוזיקה הכי יפה וגם זכה מכל חיה אחד רוצה לטוח ושני היום אומן ברור יותר מכל לא נדע איך הגורם ליבור אשר בטוח את המון אומן ברור יותר מכל לא נדע איך הגורם ליבור אשר בטוח את המון לא תוכל אדם לדעת ולא לחזר אל תבקש ללמוד את סוד המזל לא ומה שנותן לך אדרי כבוד שבעתיד הלוואי ותתגשם על כבוד היי סלו בו סלו ביטל היי במשה בן מוש איזה זו נשתמך שמונה, איזה רונן אברהם? Yeah
בחיי כבר המון שירים עטבתי מנגינות לארבה מילים עשיתי שיר פרטי ששייך רק לי לבד תמיד יהיה איתי שלא יכיר את נף אחד אשיר אותו בסוף ותבין עליו בשמות שלא יקשיבו לו ושלא יצא לאור אבל הוא לא יכול הוא רוצה להיות גדול ברח בין השירים במצעד הפזמונים עכשיו אני לבד בכאן השיר שלי עבר עזור אליי מהר אני רוצה פזמון אחר עכשיו אני לבד בכאן השיר שלי עבר עזור אליי מהר אני רוצה פזמון אחר עברנו את הגב ודלג על הרצות שמר על המילים בשינת בסופו הייתי מוכן להכיר אותו בכלל תנומצא אותו אם כולם שומעים אותו בוא נשמע את כולם חזק, כולם! עכשיו אני לבד השיר שלי עבר עזור אליי מהר אני רוצה בזמון אחר עכשיו אני לבד לכאן השיר שלי עבר עזור אליי מהר אני רוצה בזמון אחר עכשיו אני לבד לכאן השיר שלי עבר עזור אליי מהר אני רוצה בזמון אחר איפה הכפיים לאלירן אלבז בשירי בן מוש? חברים יקרים, זה לא קורה כל יום. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ומיד נשוב לחלקה האחרון של התוכנית. ישראל יעקב, אתה גדול. פרסומות וחזרנו. אתם מאזינים לשבוע טוב עם אמירם בן לולו. שבנו עליכם רדיו קול ברמה לחלקה האחרון של התוכנית יחד עם אלירן אלבז והנגנים. חברים יקרים, המון המון בקשות לאיזה קטע יווני ומה יותר טוב לחתום את התוכנית עם אלירן עם איזה משהו לכל חובבי הז'אנר היווני בעצם מילו מוקדש לשלום בן לולו והוא שומע אותך עכשיו אתה יודע, הוא מאזין לתוכניות מאוד ספציפיות תמיד הוא שואל מתי אלירן מגיע אז הנה, זה מוקדש לך אבא וכמובן לכל המאזינים שלנו בבקשה Protones perase arborbotama izbotamos mase pari esifusana vertima vechalaka portepima arborbotama yerlaftele ke akare enagrama Αποναντί από το δίκαιο καλό αρμόγω κάτι Ιώση παντορμένο πάνω βαρβαριάνι δίκολε μα το κόρσμι γαμπο κάνω ούμε μια ρεκίστια σου μανιγά Barbariani, φίλε μου,
חמנה בקורפין למור נגור בוזוק איזו ירוקן לא זמר ממני טוקיה פיקי הקרמתה וסרגפי כנרקי המתה סטוטה סטוקו זמור פידו ספנדו פירי מני הן הגרמן המוסטיני אפונתי אפוטנטי כיוקלו על כל מוטבתי יוסי פנדרו מנופנו ברבריה נביקולה מנטוטוס פיקסו קנו עכשיו כפיים לפי הקצב כולם, כולם ביחד כמה זה יפה ומתוק חברים יקרים לקראת סיומה של התוכנית אני רוצה להגיד תודה רבה המון המון מחיאות כפיים אלירן אלבס, תודה רבה שבאת אלינו לכאן הערב הזה תודה לנגנים, תודה רבה לאיש והסאונד רונן אברהם חברים יקרים, איזה אליפות תודה לחיים חן, תודה מי יודע איתנו כאן? אליקו בן, תודה רבה לתומר כהן לתומר כהן אפילו שהוא לא כאן, תודה לכם מאזינים יקרים, תודה מעל כולם אבל אנחנו נסגור אותו סיפור תודה מעל כולם לבורא עולם. אלירן, מה אנחנו מסיימים היום? טוב, כיוון שאנחנו עברנו את ההילולה של רבי מרדכי שרעבי, אז ננסה לחוהלי. יאללה. ככה ועם זה אנחנו חותמים את תוכניתנו, אחרי זה עוד קטע טוב אצל רפי אוחנה. שמחתי להיות איתכם כאן, אמירם בן לולו. תודה לך, אמירן היקר. שבוע טוב, תודה רבה.
לחולי תשוק אותי בכוח השקיע ואהבתי לכל ליבי אוכלי אותה לכל רוחי ונשמתי השיבני ושובו ותרסה ושובתי השיבני ושובו תשובתי לך ידיים לך רגליים